שבת הזאת מתחילים ספר חדש, סייעתא דשמיא, בתודה גדולה לבורא יתברך, זכינו לסיים בראשית שמות ויקרא במדבר, ונכנסים לספר האחרון, ספר דברים, מה שנקרא ספר משנה תורה, אותו הספר שכותב המלך, שהוא נהיה מלך וכתב את ספר משנה התורה הזאת. למה הוא נקרא משנה תורה? שפה נכפלים הרבה הרבה דינים שיש בתורה, והתורה מתחילה בפרשת דברים במילים, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה מול סוף בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודי זהב 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. ויהי ב-40 שנה בהשתי עשר חודש באחד לחודש דיבר משה אל כל ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם. אחרי הכותו את סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון ותוג מלך הבשן אשר יושב בהשתרות בעדרי. בעבר הירדן בארץ מואב הועיל משה באר את התורה הזאת לאמור. אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורב לאמור רב לכם שבט בהר הזה. פנו ושאו לכם ובואו הר האמורי ואל כל שכניו בערבה בהר ובשפלה ובנגב ובחוף הים ארץ הכנעני והלבנון עד הנהר הגדול נהר פירת. הרי נתתי לפניכם את הארץ בו רשו את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותיכם ואברהם יצחק וליעקב לתת להם וזרעם אחריהם. ואומר עליכם בעת ההיא לאמור לאוכל לבדי שאת אתכם אדוני אלוהיכם ירבה אתכם והניחם היום ככל חבי השמיים לרוב אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם לפעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. פרשת דברים רבותיי, זוהי פרשה שלמעשה משה רבנו עליו שלום מדבר אל כל ישראל בקודים מפני כבודן של ישראל. משה רבנו נזהר בכבודם של ישראל, כמה שהוא רבם של כל ישראל, אבל היה נזהר בכבודם של ישראל. לא מדבר איתם חס ושלום בלשון בוטה, יש בוטה כמדקירות חרב, אומר שלמה המלך עליו השלום. לא מדבר בלשון כואבת, לעקוץ אותם, להזכיר להם את האבונות שלהם. אמנם שכוונתו לטוב, הוא רוצה באמת לגרום להם לחזור בתשובה, לתקן את המעשים שלהם, לשנות דרך, לשנות כיוון, להבין שמה שהם עשו זה לא טוב. מה זה תשובה? עיקר התשובה זו היא החרטה, כמו שלמדנו שבוע שעבר לגבי עניין של נדרים. עיקר הנדר שאדם רוצה לעקור אותו זה החרטה שלו, שהוא עוקר את הנדר מעיקרו. אומר רבנו יונה, גם כשאדם חוזר בתשובה ומתחרט על המעשה, המעשה נעקר מעיקרו. אז משה רבנו רוצה לדבר לעם ישראל ולומר להם, חבר'ה, אני, משה רבנו לפני מותו, רוצה להחזיר אותם בתשובה, להגיד להם, חבר'ה, אתם טעיתם בדברים, תעשו תשובה. אבל עדיין, משה רבנו נזהר, זה כבודם של ישראל, זה בניו של מקום. מה אומר להם משה רבנו? אלה הדברים אשר דיבר משה על כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, בול סוף, בן פרן, ובן תופל, ולבן, וחצרות ודי זהב. אמר רבי יוחנן, עברנו על כל המקרא ולא מצאנו מקום ששמו תופל ולבן. מה זה תופל ולבן? אין מקום כזה. תחפשו במבית מסעות או בכל התורה, לא תמצאו מקום כזה. אלא מה זה תופל ולבן? שתפלו דברים על המן שהיה לבן כזרע גד. מה הם אמרו? קצה נפשנו בלחם הקל אוקל. היו כפויי טובה. מה זה די זהב? מרוב זהב שירבה להם הקדוש ברוך הוא עשו עגל מסכה. וכן על זה הדרך חצרות, כל המקומות האלה זה מקומות שהכניסו את עם ישראל. משה רבנו רק מזכיר להם ציוני מקומות, הוא מצפה שמהמילים שהוא אומר להם, רק את שמות המקומות הם כבר יבינו על מה הוא מדבר. אתם מבינים מה זה דור דעה? די לחכימה ברמיזה. יש לזה המשך בגמרא, כולם מכירים די לחכימה ברמיזה. לחכם, די ברמז. וטיפשה בחור מיזה. אבל הטיפש רק אגרוף בתוך הפנים, זה מה שהוא מבין. הוא לא מבין שתדבר איתו. די לחכים, הדור דעה, היו חכמים, ברמזים, כולם יצאו מלפני משה בוכים. אבל מה, מה הוא אמר? סך הכל אמר מקומות. אבל הכוונה הייתה מובנת. אבל זה נאמר בלשון רכה. אני לא אמרתי, הזכרתי לכם את המקומות, לבד תבינו מה אתם לא הייתם בסדר. כמה כוח יש בדברים הללו? כמה כוח יש בדברים הללו, א', בבחינת משה רבנו, איזה אישיות שיכול להבין מי זה משה רבנו? זה לא רק זה שהוא גדול בתורה ויראת שמיים, שאי אפשר לתאר בכלל, משה איש האלוהים. אדם שעלה לשמיים במשך 120 יום בסך הכללי, אי אפשר לתאר מי זה משה רבנו. אי אפשר לתאר מי זה משה רבנו.
ואותו אדם, רבותיי, עם כל גדולתו, כמה הוא נזהר בכבודם של ישראל. כמה הוא פוחד. המדרש אומר שמשה רבנו פחד, אמר, אם אני אעליב אותם, תשמעו איזה פחד, מדרש מפחיד. אם אני אעליב אותם, כל התורה לא תעזור לי בשמיים, שכן המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. שמעתם? משה פחד. אז אני רק אגיד להם ברמז, יבינו, יבינו. זה מבחינת משה לראות את הגדולה. רבותיי, לראות את הגדולה של דור דעה. רומזים להם והם נרמזים. מבינים את הרמז? איזה דבר יפה זה, שאדם מבין רמז, וזהו, מתקן את עצמו. הלוואי אנחנו נבין לא רק ברמז, נבין שמדברים אלינו. אפילו שמדברים אלינו, אנחנו בקושי מבינים מה רוצים איתם. מנסים להצטדק, מנסים... לא! רבותיי, חז"ל אומרים שאול, דוד באחת ועלתה לו. שאול בשתיים ולא עלתה לו. שאול המלך, רבותיי, שאול המלך, כל פעם שהוא טעה, הוא הצדיק את עצמו. כל פעם. בפעם הראשונה שאמר לו שמואל, למה לא חיכית לי? אמר לו, העם לחץ אותי. בפעם השנייה שהוא טעה והחיה את המלך, אמר לו, אשר חמה לעם על מיטה בצון והבקר והמשנים, למען זבוח לשם אלוקיך. הוא לא אמר, חטאתי. אם היה אומר, חטאתי, היה נסלח לו. דוד המלך על הפעם הראשונה, שהוא חטא בבת שבע, וכל האומר, דוד חטא אינו אלא טועה, שבא אליו נתן הלוי. נזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע. איך שהוא הגיע אליו, סיפר לו את הסיפור של כבשת הרש, ואמר לו, זה אתה? אמר לו, חטאתי. מה אמר לו נתן הנביא? גם אדוני העביר חטאתך, לא תמות. עודת? מכסה פשעיו, לא יצליח. הוא מודה ועוזב, ירוחם. אנחנו עוד מעט מתקרבים לסליחות. המילים האלה מצלצלות לנו באוזניים. אדם שמכסה על הפשעים שלו, לא עשיתי כלום, מה אתה רוצה? כולם, מה עשיתי? אתם יודעים? אנחנו נקרא בתשעה באב. בירושלים אמרת לה, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. אתם יודעים מה אני שופט אתכם? לא על העבירה. על זה שאמרתי לכם שחטאתם, תורים, מה עשינו? ההתנצלות קשה מן החטא. לדעת להכיר בעבירה, זה דבר גדול. לדעת להכיר בזה שאני לא בסדר, הכרת המחלה חצי תרופה. להכיר את הבעיה, לא למרוד, אך בשם אל תמרודו, לא למרוד, לא להתמרד, לא לנסות לנקות את עצמי ולצאת בסדר. אל תבלבל את המוח, אל תנסה לצאת בסדר, אתה לא בסדר. תודה, חטאתי. אם קין היה אומר לקדוש ברוך הוא, איך ששאל אותו, הבל אחיך חטאתי, הוא לא היה מקבל את העונש הזה שנה ונד תהיה כל ימי חייך. הוא לא היה מקבל את העונש. אבל הוא ידע להגיד את המילה הזאת. רבותיי, כמה קשה לאדם להודות ולהגיד, אני טעיתי, אני טועה, הדרך שלי לא נכונה. אדם אוהב לעמוד על רגליו האחוריות ולהגיד, שמע, לא נכון, אני לא טעיתי, אני צודק. כמה ויכוחים יכלו להימנע בבית שלנו? תגידו לי, בינינו לבין האישה, בינינו לבין הילדים, בין הילדים בין עצמם, בינך לבין עובד מעביד, כמה קשה לאדם להגיד, שמע, אתה צודק, אתה יודע מה? וואלה, אתה צודק, לא הייתי בסדר. אני זוכר שהייתי ילד, היה לי חבר, קראו לו בני סופר, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. תמיד שהיינו משחקים כדורסל, תמיד שמשחקים כדורסל, אני תמיד אומר שבמשחק, אני הייתי לוקח את הבחורים משחק כדורסל, כדורגל, אני במשחק, אתה יכול לראות למי יש מידות טובות. אתה רואה מי הוא אגואיסט, משחק לבד כל הזמן. אתה רואה מי כל הזמן מקלל, צועק, מתעצבן. אתה קולט מי עצבני, אתה קולט מי יש לו ערך רוח. במשחק זה פלא פלאות, אתה רואה בדיוק, אני אומר לכם, מי שרצה לבדוק בן אדם בשביל שידוך, שייתן לו לשחק כדורגל, שיעקב אחריו, הוא יגלה הכל. לא צריך לעשות כלום, לא לשאול רבנים, לא חברים, תסתכל, אתה תראה הכל. הכל! אתם יודעים, הרמב״ם, סופר על הרמב״ם, שהיה משחק שחמט, שחמט, היו משחקים בזמנו שחמט הרבה. הרמב״ם היה משחק שחמט, אי אפשר לעמוד מולו. מוח, שחמט זה משחק עם הרבה שכל. אז יום אחד הרמב״ם שיחק עם אחד השרים של המלך, של מלך מצרים. בכל מהלך שהרמב״ם עושה והוא דופק אותו, הוא מרגיש שהוא נופל, מה שמך, תחנק, הוא כלל את הרמב״ם. ומישהו אומר לרמב״ם, תגיד לי, מה, אתה לא עונה לו? אומר לו, עזוב אותו, שלמה המלך אומר, פי כסיל מחיתה לו. אתה יודע מה הפירוש? הפה של הכסיל יקבור אותו בעצמו. הפה שלו יהרוס לו את החיים. אני לא מדבר. יום אחד מסופר, רבותיי, אומר הרשמה היה, אתם בלזה שיחק עם המלך. עשה המלך מהלך, אומר לו, מה שמך? תלו אותו!
אמר להם הרמב״ם, אתם רואים? הוא בעצמו בסוף יקבר מהפה שלו. הפה שלך, תיזהר בו. תשים לב. רבותיי, אז יש אנשים, אתה רואה אותם כללים. בנה, תגיד סליחה, טעיתי, טעות שלי, לא קרה כלום. אז במשחקים אתה יודע, אתה רואה ילדים כאלה אגואיסטים, וכאלה שהם מבליטים את השנאה שלהם אליך. אתה קולט, אני זוכר בתור ילד. הייתי משחק איתם, שכאלה לא היו מוסרים לי אף פעם כדור. אתה קולט שהוא... הוא מתאהב אותך. וואלה, חבל שאתה משחק איתם, לא רוצה אותך פה. היה אחד. איזה מידות היה לו, בני הזה. מה זה בנימין? מה זה בנימין? אותו בנימין, רבותיי, תמיד, היום שחק כדורסל אגדה. אבל יותר יפה מהמשחק שלו זה היה הקטע של ה... איכשהו היה עושה טעות, הוא היה צועק, טעות שלי! אני לא זוכר אף פעם שרבו איתו. אי אפשר להרים איתו. הוא יצא, טעות שלי! זהו, נגמר, מה תגיד לו? אמרתי טעות שלי, מה אתה רוצה? אין מה להתעסק איתו יותר. מותי, אדם שידע להגיד, טעיתי במקום, אדם שעשה עבירה ובאותו שנייה התחרט, וואו, אל תעשה עבירות. אבל אם באותו שנייה התחרטת, כשאדם עושה עבירה זה כמו קטם בנשמה שלו. אתם יודעים שבבגדים, אם תשאלו אנשי טקסטיל שמבינים בבגדים, יגידו לך, ידידי, ולא צריך להיות בשביל זה גם איש טקסטיל, גם סבתא תגיד לך את זה, ואמא, יותר טוב מאנשי טקסטיל, שקטם, שמטפלים בו מיד, זה הרבה יותר קל להוריד אותו מאשר שזה קטם שנשאר הרבה זמן. אנשי הטקסטיל קוראים לזה קשם, קטם עקשן. מה זה קטם עקשן? אתה רואה את הקטם עושה ככה? מה זה קטם עקשן? מה זה שטיות האלה? אלא מרוב שהוא שהה בבגד, הוא כבר קנש בו שביטה, לך תוריד את זה, זה כבר אומרים לך, אדוני, זה אי אפשר להוריד. אי אפשר להוריד. ברגע שאדם מטפל בקטם באותו רגע בעבירה, הוא ישר חוזר בתשובה, גם השם העביר חטאתך לא תמות. תדעו לכם רבותיי, אדם לא יזלזל, לפעמים יכול להיגזר עליו גזירה של מקטרגים בשנייה. אם הוא היה מקדים שנייה אחת ועושה תשובה, הוא היה חוסך מעצמו את הצרות. לא של עולם, טעיתי, חטאתי, עביתי, פשוט, אני מקבל על עצמי, זה לא יקרה יותר, ריבונו של עולם, ותפרט את החטא, עשיתי כך וכך. לדעת להתוודות. לדעת להתוודות, רבותיי, אחד הדברים הגדולים שיש בעולם זה לדעת להגיד תודה. שיש כאלה שזה קשה להם מנסו. שלא להגיד תודה זה כמו... כמסע כבד יכבדו ממנו. איך הוא יגיד תודה? אני אגיד תודה? למה זה כל כך קשה? שימו לב, הודעה על אמת, נכון, אני אומר להודות, וגם להודות על אמת וגם להגיד תודה זה הודעה, נכון? אני מודה לך. אני מודה לך זה, אני יכול להגיד, אני מודה לך שאתה צודק, ואני מודה לך זה תודה. שתי מאותו שורש, הודעה. שתיהם קשים לאדם. למה? כי כשאני אומר לך תודה, כביכול אני שם אותך מעליי. תודה רבה. אז כביכול אני הייתי צריך אותך. והאדם שונא להרגיש תלוי במישהו. אני, אתם יודעים, פעם היה, מגיד ממזריץ' עליו השלום, אי אפשר יותר, רב רבנן, הרב של כל האדמו"רים, מגיד ממזריץ', אז המגיד ממזריץ', התלמידים שלו זה היה בעל התניא, רבי אלימלך מליז'נסק, רבי זושא מניפולי, גדולי העולם. בקיצור, יום אחד בעל התניא, אפשר לתאר מזה בעל התניא, בא למגיד ממזריץ', דופק בדלת! מי שם? אני! מי? אני! מי? אני! פתח לו את הדלת. הוא נכנס. מה גם מדבר איתו מה שנוכח את המריש, אבל תשמע, תיסע למקום פלוני, יש לך שם איזה תיקון, אתה כבר תבין. מגיע לאותו מקום. הוא מתפלל שם שחרית. והוא היה חדש באזור, כולם שם אנשים ותיקים, והוא היה חדש, כמובן שמי שחדש תמיד העיניים נשואות אליו יותר והוא יותר חשוד. נעלם שם בבית כנסת כסף. אמרו לו, אתה גנבת? בעל התניא גונב. מה פתאום, זה לא אני! אתה גנבת, זה לא אני! בושה, גזלן, אתה גנבת, זה לא אני! זה לא אני! קיצור ביזיונות עד השמיים. חזר לרבא, אמרו לו, הרבא, נו, למדת משהו? אמרת, אתה יודע מה היית צריך ללמוד שם? זה לא אני, זה לא אני, זה לא אני. פה באת אמרת, אני, זה לא אני. אין אני. פתאום הבנת, זה לא אני, אה? אין אני.
אני השם אלוקיכם, יש רק אחד. לזרוק את המצב המטורף הזה שקוראים לו אגו. אני ואפסי עוד. תלמד להכיל מישהו אחר. תלמד שאתה מכתיר את החבר שלך ושם אותו ככתר על ראשך, זה לא מקטין אותך, אלא זה מגדיל אותך. ואתה אדם שאומר תודה, זה לא הופך אותך בעיניו. אני שואל אתכם שאלה, שמישהו אומר לך תודה, אתה מרגיש שהוא נהיה קטן? פוך. נייס, כל הכבוד. כל הכבוד. איך הוא אמר, איך הוא יודע, איך הוא שיבע. זה מוריד. אדם שאומר לך, תשמע, ידידי, אתה יודע מה? אתה צודק. איזה דבר זה? האדם מטבעו רוצה להיות תמיד הוא הצודק, הוא אמר את המילה האחרונה, הוא היודע והוא המבין, והשני, כלום, מה אתה מבין מהחיים שלך? שניים יכולים ללמוד גמרא, ובתוך הגמרא הוא יכול להיות נבל ברשות התורה. הוא לומד, והוא אמר פשט בגמרא, יודעים, לומדים ביחד, אז אחד אומר, מה פשט? אז הוא אומר לו, חבר שלו אומר לו, מכילה, לא נראה לי כך, נראה לי אחרת. מה פתאום? עכשיו, הוא יודע שהוא צודק, הוא קלט שזה הרבה יותר נכון. הוא מתווכח איתו. והוא יודע שהוא לא צודק, אבל הוא חייב להיות צודק. זה נקרא נבל ברשות התורה. קבל את האמת ממי שאמרה. הוא צודק? תגיד לו, אח שלי, 100%. צודק 100%. מה שאני אמרתי, לא. זה מה שאתה אמרת, זה נכון. מה, זה מוריד לך מהמשקל? מה, זה עושה אותך חולה? זה גזל ממך משהו? זה נקרא גבורה, זה נקרא גיבור, זה נקרא אדם. האדם האמיתי, רבותיי, זה אותו אחד שיודע להודות על האמת. סיפרתי לכם פעם שהרב שחר עליו השלום הגיע לישיבה. 1,000 בחורים, 1,200 בחורים. אתם יודעים מה זה? מי שיראה את הבית מדרש שם, אתה תתעלף. אתם לא מבינים מה זה שם, היכל גדול מזהב ענק. ב-1,000, 1,200 בחורים יושבים ולומדים שם רעש. לא הייתם במפעל עם רעש כזה. יש כאלה שלא מסוגלים. בואו נראה, איך אפשר ללמוד ככה? איך אפשר ללמוד? אני לא יכול ללמוד פה, אני הולך. אני אגיד לכם את האמת, אני בלי הרעש הזה לא יכול ללמוד. אם אין לי רעש באוזניים של לימוד, אני לא מרגיש אווירה. כל האווירה זה האש הזאת, אתה יכול ללמוד שעות ולא להרגיש. עד רבה, זה העניין. זה העניין. אז אתה נכנס שם, בתחרושת. קיצור, הרב שח נכנס, 1,000 בחורים, שיעור כללי, זה נקרא בישיבה, שיעור כללי. יש לו 8-10 ספרים אחד על השני, והרב עושה מהלך, מהרמב״ם ומהרשב"א, ומביא את הקצות החושן, ומביא את הנתיבות, ומביא, וואו, גושיות ותבוצים ומהלך, ואתה עומד נפעם, איזה גאונות. הרב שח בגיל 90, יושב שם בחור בן 17, ומרים את האצבע, כן. כבוד הרב, לפי מה שכתב הרמב״ם בהלכות ממרים, פרק זה, זה, מחילה, זה לא מסתדר. מה שהרב אמר לא מסתדר. אתם יודעים מה זה הרב? בנה מהלך, כתב אותו, ישב עליו. הרב פותח, תביא לי את הרמב״ם, פותח, מסתכל. כולם ככה. הרב פותח את הספר הראשון שיושב למעלה, סוגר אותו. מוציא את הספר השני, סוגר. את השלישי, סוגר. עד למטה, סוגר את כל הספרים, שם אותו אחד על השני. אמר להם, חברים, הוא צודק, כל מה שאמרתי לא נכון. תמשיכו ללמוד. האדם בן 90, ילד בן 17. תגיד לי מה, תגיד. אתם יודעים את הפתיחה הזאת לכאורה? לכאורה זה פתיחה. מה? תורה? עם שקר? איך ילך? הוא צודק. אבל הוא בן 17, אתה יכול להגיד לו, עזוב, אתה מבין רמב״ם, לאיך זה? תבוא, אחר כך אני אסביר לך. לא. הוא צודק, מה שאמרתי לא נכון. תראו בגמרא, מלא פעמים. הגמרא אומרת, אמר חמדמני, אמר עבד, דברים שאמרתי לכם אמש, טעות הם בידי. מי שיראה בגמרא מבהיל על הרעיון. לפני כל האנשים שבאים לשיעור, טעות הם בידי, בעדרני בי, אני חוזר בי. תראו פוסקים שכתבו תשובות ענקיות פשוט. אחרי זה הוא חוזר בו ואומר, מה שכתבתי שם, אני חוזר בי, טעיתי. אחרי שראיתי את דברי פלוני, הוא צודק, זה לא נכון מה שאמרתי. הדר הוא לכל חסידיו. לדעת לחזור בי, לדעת לא לעמוד על רגליים אחוריות. טעיתי, אז מה, אני בן אדם. הקטע הזה, רבותיי, שלדעת להודות על אמת, לדעת להגיד תודה, או לדעת להודות על אמת, זה מראה על ישרות, זה מראה על בן אדם. זה מראה על איש גדול. מראה על יופי של תכונות נפש, של אדם שהוא באמת הולך בקו היושר. מה אתה מחפש בחיים שלך? לחיות בשקר? שכולם יחשבו
אשאל אתכם שאלה, יש פה מישהו שרוצה שאחרים יחשבו שהוא עשיר? לא, אתה רוצה להיות עשיר, לא חשבו שאתה עשיר. יש כאלה שרוצים שחשבו שהם עשירים. אני זוכר שהייתי ילד, היה סיפור מאוד מאוד מזעזע. אתם יודעים, כשבזמנו, לפני 40 שנה, רוב המכוניות לא היו עם מזגנים. היה מזגן חלון. אתה יודע מה זה מזגן חלון? היה חלון, מה זה חלון חשמל? איזה חשמל? אתם יודעים, כשאנשים סוגרים את האוטו, זה בדרך כלל ארבע פעמים סוגרים את הדלת. או, נסגר. התנעה של רכב בבוקר, זה כולה שכונה מתעוררת. כל השכונה עשן. זה המכוניות שהיו, אתם יודעים, טרילומפים, ואני יודע מה, כל מיני פייאטים ופורד, פורד אנגליה ופורד לא יודע מה. והיה המכוניות, אתה יודע, זה היה המכוניות, זה מה שהיה. אז היה חלון, מי שזוכר, היה חלון משולש שנפתח, ככה זה המזגן חלון, אתה מחמד אותו עליך, אתה נוסע, זה... וואי, זה מזגן, ויש כאלה היו שמים מעברר, זה היה מפזר חום על הכיפה. ואתה רואה, מי שיש לו מעברר באוטו, זה מהאסכולה כבר. אז זה לא היה מזגנים. והיו כאלה מכוניות שהיה להם מזגן. היו כמה חבר'ה, אתם יודעים, בזמנו, מי שזוכר, מהמבוגרים שביניכם, מישהו רצה לקנות אוטו, והיה שואל אותך ישר שאלה ראשונה, תגיד, הוא עולה לירושלים? זה היה הבדיקה. הוא עולה לירושלים, ממש כאלה שרים באמצע הדרך. פעם היית נוסע מכוניות, אתה רואה מלא מכוניות עומדות, המנוע פתוח והוא עומד בחוץ. זה היה ככה, כל המכוניות היו מתחממות כמעט. אז הוא עולה לירושלים? עולה, עולה, השאלה אם הוא עולה, השאלה איפה הוא יעצר. לעלות הוא יעלה. יעלה ויבוא ויגיע, עולה, שם יעזור. אז כשאתה מדבר עכשיו על, על מזגן חלון, זה היה היום יום. מי שהיה לו מכונית עם מזגן, כולם מסתכלים עליו, עושה איזה חלונות סגורים, שתו מזגן, שתו מזגן. מסתכלים, לא יודע איך הוא לא מת מעין הרע רק. כולם עליו, שהוא יש לו מזגן. יש לו מזגן, יש לו מזגן. היו כמה חבר'ה, היה להם רכב ישן, והם רצו להראות לכולם שיש להם מזגן. הם נסעו ביום קיץ לירושלים, עם חלונות סגורים, בלי מזגן. כדי שכולם יגידו, וואו, יש להם מזגן. וואו, יש להם מזגן. שמעתם כמה מטומטמים? הם נסעו עד ירושלים, ביום חם, קיץ, אש, בלי מזגן, ושכולם יוצרכו להשפוז. לקחו אותם לבית חולים. היה להם בעיות בנשימה. הם כמקושי נשמו כל הדרך. אבל מה, הם היו מבסוטים. כאנו עייפים אך מרוצים. חשבו שיש לנו מזגן. למדנו מחום, אבל לפחות חשבו שיש לנו מזגן. זה מה שנקרא צער בעלי חיים דאורייתא. זה אנשים, רבותיי, שהם מסכנים. באמת, לרחם עליהם. תגיד לי, מה אתה נהנה, מה שחושבים עליך? יחשבו עליך עד מחר שאתה עשיר ואתה עני. מה זה נותן לך? יחשבו שאתה יפה ואתה מכוער. יחשבו שאתה חכם ובאמת אתה אהבל. זה נותן משהו? כלום! רבותיי, מהי האמת? דור דעה היה דור של מבקשי אמת. אנשים שחיפשו להגיע, להגיע אל הפסגה, להגיע אל היושר, להגיע אל התכלית של מענה אני נבראתי. אנשים שמסתובבים עם משה רבנו ואהרון הכהן ו70 זקנים, אנשים שנמצאים בגילוי שכינה נורא והיום. ראו את מעמד הר סיני, העם רואים, רואים את הקולות, קולות ראו. האותיות היו נכתבות באוויר. עם שהיה עם ענני כבוד, עמוד האש לפניהם, עמוד הענן, בערה של מרים. אפשר לתאר מה אני יורד להם, אנשים, רבותיי, אפשר לתאר, לומדים יום יום אצל משה רבנו. תבינו על מה מדובר, 40 שנה היו בישיבתו של משה רבנו. אתם תופסים על מה מדובר, זה מטורף. אנשים גדולים ועצומים, דור דעה, אי אפשר לתאר. אבל הסוד הגדול שלהם היה אמת. להיות מבקשי השם. להגיע אל התכלית. להגיע אל התכלית, רבותיי, להגיע אל היושר, וזה לא משנה, אני לא בתמונה בכלל. כל הבעיות של האדם זה, מה מפריד בינו לבין הבורא? זה האני שלו. אנוכי עומד בין השם וביניכם, אומר משה רבנו. אומר האדמו"ר מקוצק, מה עומד בין השם וביניכם? מה מפריד? האנוכי, האנוכיות הזאת. הקטע של האנוכי, אני אמרתי, אני, אגו. זה חורבן.
כשאנחנו נבין רבותיי שהחורבן נעשה כתוצאה מהאגו, שכל אחד מחפש את עצמו, לא מעניין אותו מהשני, לא מעניין אותו מה יקרה עם האחר. אני אעשה הפגנה, שימותו אנשים, שיתפך העולם, מה זה מעניין בכלל? העיקר אני פה. רבותיי, אנשים שאין להם יראת שמיים, אנשים שאין להם יראת שמיים, אין להם קשר לבורא, קשר לתורה. המלבים כותב, המלבים כותב על הפסוק שאברהם אבינו אומר, כן יראת אלוהים במקום הזה והרגוני. אומר המלבים, היום אחד התלמידים שלי יראה לי את זה, אבל זה דברים ידועים. המלבים כותב, והמלבים, מה זה יראה כן יראת אלוהים במקום הזה והרגוני? מי היה שם? אבי מלך. אומר, הם היו אנשים חכמים, הם היו אנשים מאוד מאוד מתורבתים, מאוד מאוד בעלי דרך ארץ, מנומסים. אומר המלבים, תדע לך, אפילו תראה אדם הכי חכם בעולם, הכי חכם בעולם, והכי מעודן במידות ודרך ארץ, כל זה יהיה טוב כל עוד לא עומד בפניו פיתוי. ברגע שיעמוד לפניו פיתוי ואין לו יראת שמיים שתסגור אותו ותתפוס אותו, תדע לך, הוא נכון ומעוטד לכל הרעות שבעולם לעשות לך. אתם שמעתם את זה? זה פשט המילים. אתם יודעים כמה מנומסים היו הגרמנים? אין לכם מושג כמה. זה היה העם הכי מנומס והכי הכי מתורבת שיכול להיות, נימוסים של... אין דברים כאלה. אבל ברגע רבותיי שהיה לו את היצר שלו, גילית פה פתאום מפלצת שאין כמה בעולם. אין כמה בעולם. אנשים מתורבתים ונאורים ושמאלנים ואנשי רוח וחולי רוח ומלא מזרובים שאתה... בוינה! רק אנחנו צודקים! לנו מותר הכל! אנחנו נעשה הכל, לנו מותר כל דבר. שמעתי היום, התעלפתי מצחוק. משהו הפגנות בכל הארץ. אז הם הגיעו, אומרים שכל הפגנה כזאת עולה מיליונים, שלטים חדשים, הכל, זה שם הרבה משקיעים ששמים כסף. אז הם הביאו בטונדות, אתם מבינים? מביאים בטונדות, ושמים את זה לפני ההפגנה, כדי שהמכתזיות כשיגיעו, לא יכולים להגיע עליהם. תגידו לי, שנייה, אם ברדיו יודעים את זה, המשטרה לא יודעת את זה? יודעת. אז למה היא לא תוצא אותם לפני זה? פשוט, זה ביחד, הם קשורים אחד לשני. אנחנו מביאים בטונדות, ואז תגידו שהבאתם מכתזיות, אבל לא יכולתם להגיע. ואז הכל בסדר. הבנת איך זה הולך? אתה צריך להיות מפגר בשבילו להבין את זה. מי שלומד גמרא, אני חושב בשבילו זה אפילו לא תחילת הסוגיה. מה? השוטר לא... היום הימנים יצאו לעשות הפגנה ולהביא הבטונדות. בבית יעצרו אותם. לא בבית, בדרך מהעבודה לבית יעצרו אותם. מה? פתאום הם לא יודעים כלום. רבותיי, ראינו אותם בהפגנות. ואני מדבר על זה כל הזמן, וזה כל כך קורע אותי, זה משגע לי את המוח. עד כמה שאמרו ליועצת המשפטית, יועמ"שית, כן, גדולת הדור, היא המחליטה, מי מחליטה, אתם יודעים מה היא אמרה? נתנו לה שאילתה, אז מה היא אמרה? אין מה לעשות, הפגנה בלי לשבש את חיי הציבור, לא שמה הפגנה. חידוש, מעניין, אצל השמאל, אצל הימנים, אם זה משבש, צריך לשבור להם את העצמות. אבל אצלם איך זה יעבוד? אז מותר! בעיני, איזה מין עולם של שקר בולט, גס! הם לא רואים בזה שקר בכלל, חבר'ה. לנו מותר, לכם אסור. מה שמותר לי, לך אסור. אנחנו עיקר המדינה, ואתם אפס, אתם כלום, אתם פה בחסד. תגידו תודה שזורקים אתכם לים. זו ההגדרה. רבותיי, שאף אחד לא יראה את זה אחרת, אל תתבלבלו בכלל. אתם רוצים שאני אגיד לכם משהו יותר קשה? אמרתי להם את זה בשיעור בשבת לפני שבועיים, אנשים לא מבינים. רבותיי, תדעו לכם. אני לא יודע איך אנשים לא יודעים היסטוריה, לא מספרים את זה כי לא רוצים שידעו. רבותיי, הייתה שואה? הייתה שואה. אנשים עומדים בשואה? עומדים ביום השואה. עומדים באזעקה? כואב להם עליה שנפטרו? כואב להם. בואו נראה אם כואב להם. בואו נעשה חשבון. בסוף, לקראת סוף השואה. לקראת סוף השואה, אייכמן מודיע ליהודי אחד, אם תביאו לי כסף, לא זוכר באיזה סכום הוא נקב, אני אתן לכם מיליון יהודים. אפשר להשיג את הכסף. היהודי הזה רץ כל עוד נשמתו בו, הגיע לארץ ישראל, וביקש מי, אתם כבר לא זוכר שמות שלהם, אלה שהקימו את המדינה, אמר להם, מה חבר'ה, ב100,000 שקל אפשר להביא מיליון יהודים. הם אמרו לו, לא,
לא, אל תביא אותם. לא צריך אותם. מה לא צריך אותם? אני אמות לו. לא צריך אותם. טוב, אתם לא רוצים לעזור לי, אני אלך, אני אסוף כסף. תקשיבו טוב. הוא יצא לדרך לכיוון, לא זוכר, בריטניה, איפה? לא זוכר בדיוק לאן, לאסוף כסף. בן גוריון ציווה שם על המשטרה, כשהוא יגיע שיעצרו אותו. עצרו אותו והוא היה בכלא עד שהרגו את כל המיליון האלה. כדי שלא יצליח, הוא לא רצה, הם יבואו לפה ויהרסו לנו את המדינה. מה? ואתה עושה יום השואה ואומר לי לעמוד, לבכות על ה... בין, אתה יכלת להציל אותם, ואתה... אני תמיד מספר לכם את זה שהם עומדים, הם מתייחדים עם 6 מיליון. עם מי אתה מתייחד? תגיד לי. אתה יכולת להציל מיליון. אתם יודעים מה זה מיליון איש? יש למישהו, רבותיי, השגה לתפוס מה זה מיליון? אם אתה רואה היום 100,000, אתה מתעלף. אתם יודעים מה זה 100,000? בעלי השוואה של הרב עובדיה, להבדיל, כן? היו שם מיליון איש. אתם יודעים איך זה היה נראה? זה לא נגמר! זה לא נגמר! את כל זה יכולתם להציל? ואתה אומר לי, אנחנו... כן, אני לא נשכח, לא נסלח. למי אתה לא סולח? אתם יודעים... היה פעם מישהו, רוצח, שרצח את אמא שלו. הוא הגיע לבית המשפט. והשופט אומר לו, תשמע, אתה הרגת את אמא שלך, מאסר עולם. אדוני השופט, אני יכול לבקש משהו, תרחם עליי, תתחשב. והוא אומר לו, מה תתחשב? הוא אומר לו, אני יתום. הוא הרג את אמא שלו, הוא יתום, אז שיתחשבו בו. זה בדיוק אותו דבר. הם הרגו במיליון, הם גרמו למיליון למות, יום השואה, לא נשכח, לא נסלח. מיליון יכלת להציל. ואני רוצה להתערב איתכם שהם יגלו 6 מיליון להצילים, לא היו להצילים, כי מיליון ו6 מיליון זה אותו דבר. מה הם יבואו לפה? יבואו לפה פשפישים וכינים? מי צריך אותם? אז היה. אז היה. אז אל תספרו לי רבותיי על רחמים. אל תספרו לי רחמים. כי מי שלא מרחם על עצמו, לא יכול לרחם על האחר. יש גמרא מפחידה מאוד. במסכת פסחים דף ממתת עמוד ב' אומרת הגמרא, אסור לתלמיד חכם להתלוות לעם הארץ בדרך. מה זה עם הארץ? כמה שיטות בגמרא במסכת ברכות, או שלא מחנך את בניו לתלמוד תורה, לא מניח תפילין, לא שם ציצית בבגדו, לא לומד תורה. בקיצור, עם הארץ, עם הארץ. אומרת הגמרא, למה? הוא יכול להרוג אותך. למה? אומרת הגמרא, אם על חיה ונוחס, איך על חייך יחוס? אחד שעל החיים של עצמו לא חס, התורה נקראת חיים, והוא לא לומד תורה שהיא תורת חיים, מה החיים שלו לא חס, הוא יחוס עליך? הזדמנות ראשונה שתהיה לו, הוא יכול להרוג אותך. זה גמרא. מי שרוצה לכעוס, שיחס על הגמרא. זה המציאות. מה שכתוב בתורה זה בום, בומבה, אלא אני מורח. חרדי נתפס באיזה אזור, לינץ', תלשו לו את הזקן, שברו לו את כל הפרצוף, וסגרו אותו באוטו ואמרו, תנו לו לדמם למוות, כך שומעים באוזניים. על מה? מה, אני בעזה? לאיפה נפלתי? איפה נחתתי? ריבונו של עולם, טעיתי בדרך, לא עשיתי לכם כלום. שום דבר, אתה חרדי, חד דעתך להמית. מישהו קיבל על זה עונש, מישהו נתפס על זה, שום דבר. עוד חרד. רבותיי, כשאנחנו ננסה להבין מה זה ישרות, נדע שאין יושר אם לא יהיה תורה, לא יהיה יושר. אין מציאות להיות ישר בלי תורה. תדעו לכם, כל יושר שהוא בלי תורה, הוא יושר במה שנקרא בערבון מוגבל. כל עוד נוח לי ומשתלם לי ומתאים לי להיות ישר, אני אהיה ישר. אבל ברגע שישתלם לי לא להיות ישר, אני אפסיק להיות ישר. אבל בתורה אין שם הנחות. אין הנחות בתורה. בתורה יש קו ישר. גם כשנוח לך וגם כשלא נוח לך. מתאים לך או לא מתאים לך. אלה דברי השם ואותם אתה עושה. בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מודיך ובדים נשמתך, אתה נשאר ישר בתורה, ישר במצוות, ישר במעשים שלך. זה לא תלוי לא בזמנים ולא בשעות. התורה כל הזמן רובצת על האדם. אין רגע שההלכה עוזבת את האדם. יש הלכה איך קמים בבוקר, יש הלכה איך ישנים בלילה. הרמב״ם אומר שצריך לישון כל הלילה על צד שמאל, והרמב״ם גם אומר בחצי הלילה יתהפך לצד השני. יעני בשתי יושן אתה צריך לשלוט על עצמך לפי הרמב״ם, אתם מבינים? אתם מבינים על איזה מוח היה? והיו אנשים ככה. הוא באמצע השינה יודע מתי להתהפך, באיזה שעה. איך אתה יודע מה שעה שאתה יושן? אתם מבינים על איזה אנשים מדובר? זה מטורף! הוא שולט על עצמו בשינה. הוא שולט על עצמו בהליכה, הוא שולט על עצמו באכילה, הוא שולט על עצמו בכל דבר שאתה חולם בממון, הוא שולט על עצמו. אני הבעל בית.
רבותיי, אתם יודעים מה זה לראות אנשים כאלה? זה עולם! זה יופי! האנשים הגדולים של מדינת ישראל, רטטי אלופים ורבי אלופים, זה לא רב, רב אלוף, זה כל רבי, זה לא רבי. אהוד ברח, עוד אהבל, אהוד אולמרט, אנשים הזויים, היה ראש ממשלה, ברח מאז מלבנון, השאיר שם ציוד צהלי מטורף, רבותיי, המחבלים משתמשים בזה נגדנו. הטמבל הזה הולך וממריד את כל עם ישראל נגד אחד על השני, איזה מילים הוא אומר, צריך לעשות פה מרד. אהוד אולמרט אומר, ארצות הברית צריכים להתערב וללכת נגד מדינת ישראל. תגיד להם, מה הולך כאן? אלה האנשים שאני אמור לסמוך עליהם. אני רואה את היום שאני, זה הראש ממשלה שלי. טייס! שהיום בא ואומר, תשמע, אני לא עולה על המטוס. אני אומר לכם את האמת, אם אני הייתי ראש ממשלה, גם אם תרצה לא תעלה על המטוס ביותר בחיים שלך. לא רוצה אותך. להפקיד מדינה שלמה בידיים שלך כמוך זה עוול. מה? לא חשוב לך חיים של יהודים? לא. עובדה, שמים תינוקת על הכביש. עובדה, בטונדות על הכביש. עובדה, אמבולנסים לא יכולים לעבור. אנשים יכולים להגיע לניתוחים. ילדים מוגבלים. אנשים עומדים שעות בחום, יכולים למות. את מי זה מעניין בכלל? קודם כל אני, ימותו כולה. איפה כל המילים היפות, איפה כל הסיפורים, איפה כל הדאגה לחולים, ולפני כמה זמן שמענו מהם, הדתיים לוקחים את הכסף, מה עם כסף של הבית חולים? חרוש שמעניין אותו בית חולים. אתכם מעניין בית חולים? אתכם מעניין אמבולנס? תראו לי ארגון אחד של חילונים שעשה ארגון בשביל להציל חולים. אחד, לנו יש יד שרה, יש לנו עזר מציון, יש לנו את הצלה. אתם יודעים כמה ארגונים? אתם יודעים כמה אברכים, רבותיי, על אופנועים, יום ולילה, תבואו לשכונה שלי, אתם מתעלפים. אתם יודעים כמה אברכים בשבת יוצאים כל רגע לקריאה? כל שנייה הוא עם האופנוע, מצילים חיים. שקל הם לא קלים, קם באמצע הלילה, באמצע ליל הסדר, באמצע פורים, אין להם יום ואין להם לילה. אתם יודעים כמה אני מכיר שהפסיקו לעבוד בזה? סיוטים, קיבלו סיוטים, ראו מראות אחרי תאונות ירחם השם. מה? למה לא מראים את הצד היפה של החרדים? בוא נראה, פעם דיבר אחד חילוני ברדיו, אמר, מה מבלבלים את המוח? זה לפני הבחירות. תראו כמה הם, כמה יפים הם, תראו את ארגון ידידים. הם לא מאמינים, הבן אדם בא, מסדר לך את האוטו והולך, כסף, אומר, אני לא לוקח כלום. איפה יש משהו בחינם בעולם החילוני? תראו לי. יש משהו כזה? מישהו קיבל פעם פופקורן בסרט בחינם, או בשולחן כדור, במשחק כדורגל? כן, שזרקו לו על הראש. מה? ספרו לי, לכו למירון, אמרתי לכם, לכו למירון, תראו כמה אוכל מחלקים ביום של ל"ג בעומר. אתם לא תאמינו, אנשים רבים ממי יקחו. קח עוגות, קח שוקו, קח סודה, קח זה, בואי נה פה על האש, אחי! מה אתה מרוויח מזה? אני מכיר משפחת תדגי. מכיר את המשפחה טוב טוב, כל המשפחה שלהם גרים לידי. הם גרים בפקיעין, ויש להם גם אחים שגרים במירון. רבותיי, הם כל שנה שמים 10 טון בשר על האש. אתם שמעתם אותי? 10 טון בשר, חוץ מהסלטים והפיתות והזה. 10 טון. מכניסת ל"ג בעומר, איך שנייצת, רק שקיעת החמה, המנגן נדלק. אנשים עוברים ואוכלים ועוברים, וזה לא עמדה אחת. זה הם, והוא, והוא, והוא. בבן פורת יוסף, ברוך השם, הכל נגמר. ברוך השם, עם ישראל, עובדים יפה. עובדים יפה. ממש לא גורמים צער לזה שייכים. הוא לא מתבאס. ברוך השם. נגמר. אתם לא מבינים כמה. תראו לי פעם אחת במקום אחר שיש משהו כזה. אני רוצה לראות. אחד. לא ביקשתי הרבה. אחד. מישהו שיציע לי כוס מים קרים. רבותיי, אני פעם עבדתי בבניין, הייתי עובד גנן. עבדתי בבניין חילוני. חילוני, לא חילוני. בא לעבוד. אתם לא מאמינים מה שאני אומר לכם. אני עובד למטה. אתם אומרים, זה גנן? זה בשמש, זה עם מכונות, אתה נושם אבק. יוצא לך מהאף, חוץ מכבודכם, יוצא לך אספלט מהאף. אני הולך להתעלף. לא היה לי מים. ואין לי בקרבת מקום, אין לי זמן, אני באמצע עבודה, לא צריך להשאיר את הכלים. דפקתי בדלת, לא יודע מי זה, לא איזה דלת שהייתה לי. שלום, אפשר בבקשה כוס מים? סליחה, אני לא עבד, תעלה לבד. מה? אני אומר לכם, קיבלתי עליהם תרבות. עמדתי ליד הדלת ככה. יש דבר כזה, ריבונו של עולם, ערבי יבוא, אינדיאני, כלב, אני אתן לו, מה?
כאילו מה קרה? מה ביקשתי? כוס מים! איזה פלא? דלת אחרת? אני דופק? משפחה חרדית. מים? חכה שנייה. בקבוק קול למזיע עם כוסות. מה זה מים? לך תשתה. מצא את ההבדלים. מים! סגר לי גדלת. אני אומר לכם, מים מספרים, לא הייתי מאמין. זה אני. מספר לכם, אני. לי זה קרה. אני אומר לכם, ירדתי לעבוד והייתי במבוכה כזאת. אמרתי, השם, מה? מסכנים האנשים האלה, איזה אומללים. אין להם מתינה, הם מתים. מה, כמה עולה כוס? יש לזה מחיר בכלל כוס מים. כוס מים, כאילו מה? אתה לא תקבל מים. ואם לא מישהו ייתן לך, תעמוד. מה זה? אתה לא מעניין יותר מדי. אתה מקבל כסף, תשיג לך מים. מה אתה רוצה ממני? מה אני אשם לך? זה הזוי. רבותיי, דורו של משה רבנו זה דור שמבקש אמת, ומי שמבקש אמת, רבותיי, לא מחפש איך לא מגיע לך, אלא מחפש כמה כן מגיע לך, כמה אני יכול לעשות למענך, כמה אושר אני מרגיש בזה שאני עושה בשבילך. אדם לא עושה לעצמו, אדם לא עושה לאחר, אתה עושה לעצמך. חז"ל אומרים שנעמי, שרות, עשתה יותר ממה שעושה אני עם העשיר, עשיר ואני עושה אני עם העשיר. שכך כתוב שם, שאלה אותה נעמי, מי האיש אשר עשיתי מו היום? אתה עשיתי, אתה עניה. אתה עשיתי מו, את זיקית אותו להשלים את עצמו. העני משלים את העשיר. אנשים לפעמים עושים דברים והוא לא מבין מה הוא עושה. לעצמך אתה עושה. סיפרתי לכם פעם, יש מלא סיפורים על אותו אחד ש... שהיה צריך ניתוח, אני אספר את זה עוד פעם, ויש לי חוץ מזה עוד משהו לספר לכם. היה איזה מישהו שהיה צריך ניתוח מאוד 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 דחוף בחוץ לארץ, וזה עלה 50,000 דולר. חרדי, אברך, איפה יש לו 50,000 דולר? 50 שקל, הוא צריך הלוואה. מביא 50,000 דולר. הלך לארגונים, אספו לו, לא תשמע, ארגונים, הצלחנו לאסוף 5,000 דולר, אבל זהו. 5,000, אמנם זה סכום יפה, איפה? 5, איפה? 50, איפה הוא יביא 45? קיצר, הוא שמע, אני אנסה, אם אני אדע משהו אני אגיד לך, אבל תנסה גם אתה בכוחות עצמך. איזה כוחות עצמי הוא יעשה? ילך בשטיבלך, שקל, עוד 2 שקל, מתי? אני דוח צריך להיות. למחרת אותו אחד שהוא היה אצלו בארגון מתקשר אליו, אומר לו, יא חביבי, תבוא אצלי. יש לי משהו להגיד לך. אומר לו, מה? אומר, הייתי בתל אביב, פגשתי איזה מישהו, הוא שמע את הסיפור שלך, הוא בן אדם עשיר גדול, אני לא יודע כמה הוא ייתן לך, אבל מה שתבוא הוא רוצה לעזור לך. תן לו את הכתובת, הוא מגיע אליו. אבל אתה יהודי חילוני. יהודי חילוני. הוא מגיע לבית מפואר ביותר, וילה גדולה, הוא דופק בדלת, הוא פותח לו, אז זה אתה, בושה. אומר לו, הסיפור שלך נגע לי מאוד ללב. תקשיב טוב, אתה צריך 50,000 דולר, זה היה בזמנו. הוא אמר לו, אני מכרתי בית בשביל לתת לך את הכסף. מה? הוא הוציא צ'ק, נתן לו 50,000 דולר. אומר לו, לך תעשה את הניתוח. הוא אמר לו, אבל יש לי עוד 5,000. אומר לו, תשמור אותם, שיהיה לך לדרך. סע! זה, לא ידע. תודה, השם יברך אותך, בירך אותו, בירך אותו, לא נגמר הברכות. הוא אומר לו, יא חביבי, טוב נשמע, הכל טוב, סע. זה הלך הביתה, כולו מאושר, תודה השם, זה לא יאומן. ישלח עזרך מקודש ומציון לסדקה. הלך הביתה. הלך הביתה, והנה מגיע הניתוח, רבותיי, רגע לפני הטיסה. רגע לפני הטיסה, הוא אומר, קראת טוב. אני חייב לדאוג ליהודי הזה, להקראת הטוב, הוא... כרגע זה באנו להודות, אבל אתה מציל אותי. נכנס לחנות. כלי כסף, וקנה לו פמוטים לשבת מכסף 5,000 שקל. יש לו 5,000 דולר עודש. קנה לו. כתב לו מכתב ענק, נתן לשליח, שתדע מה, שליח כסף, איך אתה לא יודע? די, שליח לוקח את זה, קיבל כסף, סכום יפה, הוא נוסע עם אופנוע, מגיע לדירה, אף אחד לא עונה. אף אחד לא עונה. הוא לפני זה צלצל אליו, אמר לו שהוא בבית. הוא היה לידו. דופק, דופק, בואי נה, בן אדם לא עונה. הוא מתחיל לבעוט בדלת. שכן יוצא ואומר, תגיד, השתגעת, מה אתה? מה, מי אתה בכלל? מה אתה בכלל? אמר לו, אדוני, דיברנו איתו כרגע והוא לא עונה, אני לא יודע, אולי קרה לו משהו. ההוא, פלא פלאות ניסים, זה גם כן עובד במדה. פרצו את הדלת, ההוא על הרצפה. על הרצפה. זה ישר טיפל בו, לקחו אותו לבית חולים, הוא עבר התקף לב. אמרו בבית חולים, אם לא הייתם פורצים את הדלת, הוא ימת. מי הציל את מי? האם הוא הציל אותו או הוא הציל אותו? אה? בזכות זה שהוא נתן לו, הוא שלח לו, בזכות זה דפקו את הדלת, הצילו אותו. שהוא חזר מחוץ לארץ, הוא עבר את הניתוח בשלום, אז הוא בא להגיד לו, תודה רבה! אמר לו, תודה רבה? תודה רבה לך! אני אומר, תודה רבה לי!
אבל לא הייתי לך 50 אלף דולר, אבל קניתי מזה את החיים שלי, אבל לא הבנתי. הוא סיפר לו מה קרה. ריבונו של עולם, אתה עושה משהו בשביל מישהו? גומל נפשו איש חסד. מי שיודע להגיד תודה, אז הוא הציל אותו על ידי התודה שלו, והוא הציל אותו על ידי זה שהוא הבין שאני עושה משהו למישהו אחר, זה דבר נעלה. תורף. תשמעו מה שמעתי היום מהרב בידרמן, השם ישמור אותו, מבהיל, מבהיל, מבהיל. תשמעו איזה סיפור רבותיי, אתה רואה את ההשגחה, אתה מצטמרר, תקשיבו טוב. היה יהודי אחד גר בארצות הברית, אשתו, ההורים שלה נפטרו. והמרחק נסיעה לבית העלמין, איפה שהורים שלה, להגיע לשם זה שעתיים וחצי נסיעה. פעם בשנה לפני החגים, בחודש אלול, הם היו נוסעים לשם כדי להתפלל, תהילים, יוספים אנשים, אומרים משניות, אתם יודעים, קדיש וכו'. שנה אחת, הבן אומר לאשתו, יש קורונה בעולם. בזמן הקורונה זה. מי יודע אם נצליח להגיע לזמן החגים? בואי נחשב נלך לבקר את הילדים שלנו, בואי נלך לבקר את הילדים. סליחה. בואי נלך לבקר את הילדים. הילדים היו גרים באזור ליד הבית העלמין. כשהם כבר ביקרו את הילדים, אז הוא אמר לאשתו, שמי, עכשיו זה קורונה, מי יודע אם נצליח להגיע לפה בתקופה ההיא? בואי כבר נכנס לבית העלמין. אמר לו, טוב, הם מגיעים לשם. הוא מתפלל כמו שצריך, אומר תהילי, בא ללכת, פתאום קוראים לו, אדוני, קורונה, אין אנשים, תעשה טובה, אתה בדיוק עשירי, יש פה הלוויה, בוא, תהיה פה, שיקברו אותו, ונגיד קדיש, וזה, טוב, בשמחה, בא לאשתו גברת, שנייה, אני הולך, ניגש לשם. הוא רואה, ילדים, ילדים, יש להם פקק של פפסי על הראש, זה לא כיפה, פקק של פפסי, והם אומרים קדיש. התגדה גמרו את הקדיש והרב רואה, האיש הזה רואה, הרב הזה רואה שהם נותנים שם לגויים כמה לירות, כמה דולרים, כסף. מה שילמת להם? מה עם הגופה? היא על הרצפה, אני רואה את השיעה לארץ, הם לא קוברים אותו? חס ושלום, קורונה, אנחנו לא מתכוונים. הגויים יקברו. מה? גויים יקברו יהודי? אתם השתגעתם? אדוני, אל תבלבל לנו את המוח, אתה רוצה, תעשה מה שאתה רוצה. אמר לגויים זוזו, אני קובר אותו, זה באמת מצווה. אמר לאשתו, בואי, חפר, הכניס אותו, קבר אותו, כיסה אותו. אמר איזה קדיש, הם אמרו, ירחם השם, לא יודע אם הם מלאו אותו אפילו סנטימטר. חיפש אנשים, אמר עוד פעם משתנות וקדיש, לקח את השם והלך הביתה. תקשיבו טוב רבותיי, זה לא יומן כיסופה, בדרך. השם הזה שהיה כתוב על הקבר, הוא לקח איתו בשביל ללמוד לימוד נשמתו, למה אמר הילדים האלה, לא יעשו בשבילו כלום. הוא יודע שהרב שלו היה גר באזור הזה, איפה שהוא היה. הוא מתקשר לרב שלו, שהיה ראש ישיבה שלו בקטנותו, ואומר לו, רבי, תגיד לי, מוישה גרויס, מוכר? מה, כל זה וזה? אתה לא מוכר. אני רוצה להגיד לך משהו. למה אתה שואל? הוא סיפר לו את הסיפור. אומר לו, איזה השגוחה, איזה השגוחה. אומר לו, מה קרה? מה השגוחה? מה ההשגחה? אומר לו, תקשיב טוב. אתה היית לומד אצלי בישיבה, הגעת אליי בגיל 12, אתה צודק? זוכר? אומר לו, כן. בוודאי. מה, זה קשור אליי? אומר לו, תקשיב טוב, כמה זה קשור אליך. אבא שלך היה עשיר גדול. ולהיות בישיבה זה עולה המון כסף. באותו תקופה הכל היה יקר. הפנימייה, האוכל. ואבא שלך ודאי, עשיר גדול, שילם עליך, חודש אחד. בחודש אחרי זה, היה קריסה גדולה בבורסות, ואבא שלך הפסיד את כל הכסף, הוא נהיה עני. הוא לא שילם חודש, חודשיים, שלוש, ארבע, חמש, שש חודשים. מהנהלת הישיבה הבינו שהם לא יכולים להחזיק אותך. אין כסף. אין כסף. רצו להגיד לך איך את הביתה. אבל אני, הראש ישיבה, אמרתי לעצמי, לפני שעושים שטות כזאת לזרוק בחור מהישיבה בגלל כסף, אתה בחור טוב, אני אלך רגע לבית הכנסת ואני אשאל ברחוב, מישהו ברחוב או בית כנסת, מי מוכן לתרום? שאלתי מי מוכן לתרום. אומר היהודי הזה שאתה קברת אותו, הוא הסכים לקחת אותך, 4.5 שנים הוא שילם עליך שכר לימוד. אומר, תבוא לישיבה, נלך את הקבלות שלו. תראה מה זה. בדיוק ביום הזה הוא הלך לנסוע לילדים שלו, ובדיוק עלה לו בראש וקח את ההורים שלו, ובדיוק הייתה הלוויה, ובדיוק הוא ראה אותו, ובדיוק הוא קבר אותו, והוא לקח את השם שלו, הוא לא מבין למה הוא נמשך אליו. זה משהו שקורה סתם בעולם הזה. טורף. אני לא יודע, מישהו מקבל צמרמורת בכל הגוף שלו, מהשערות באף עד האצבעות של הרגליים, אני לא יודע אם זה בן אדם. מה הולך כאן?
רבותיי, מהשם יצעדי גב ירקוננו, הכל מסתובב משמיים, סיבוב אחרי סיבוב. כל תזוזה ברגל שלך, כל הליכה, כל דבר מדויק בתכלית הדיוק. מישהו עשה טובה, הוא לא עשה טובה לחבר שלו. אתה עשית טובה לעצמך, הוא עשה טובה לבחור הזה 4.5 שנים, הוא זכה להיקבר על ידי יהודים כל שגויים יזרקו אותו למטה. הוא זכה שיהודי צדיק יגיד עליו קדיש, ואמר עליו כל השנה, הוא הבין מה הוא עשה בשבילו כל השנה משניות, ועשה לילוי ישמתו דברים נפלאים. יש לזה מחיר, אני שואל. מישהו יכול להבין, רבותיי, את העולם הזה? אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. רבותיי, כל הדברים האלה מדוברים לכל יהודי ויהודי האלינו כולנו. תדע לך, תהיה נאמן לאמת, נאמן למקור. רבותיי, המקור היחידי שיש בעולם, דבר מקור ביחידי בעולם זה התורה. אין משהו מקורי, הכל זיוף. הערבים מזייפים את התורה שלנו. הנוצרים ברית חדשה. הייתי שבוע שעבר בקבר שמואל הנביא. עם הישיבה, איזה מקום זה רבותיי, אתם חייבים להיות שם. איזה קדושה יש, איזה... אתה מרגיש את הנשמה שלך יוצאת. משה ואהרן וכהנם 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 שמואל בקברי שמו. פה הקבר של שמואל הנביא, פה המסגד שלהם. ככה, באותו מבנה. מי שהיה שם. כל, מישהו אמר לי שם, אתה יודע? כל יום שישי יש פה ריב בין יהודים לגויים. בין היהודים לערבים. אלה אומרים למה תיכנסו ו... תגיד לו, מה יש לכם? אתם ראיתם פעם שיש בית כנסת של יהודים על קבר של שייח? לא. למה הם נדבקים אלינו? אז זה על הר הבית, הוא שם שם את כיפת... שם את מסגד אל-אקצא, והוא שם שם את, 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 את איך קוראים לזה, כיפת הזהב שלהם, פור, בר מנן, כל התינופת הזאת, שועלים ילכו בו. מה יש לכם פה, ריבונו של עולם? מה? איי, איפה שיש אמת, כולם אוהבים להידבק. איפה שיש אמת, כולם אוהבים להידבק. האמת נמצאת רק במקום אחד, רבותיי. מקור יש רק אחד. זיופים יש מלא. אמת יש אחד. משה רבנו אומר לעם ישראל, אחים יקרים, טעיתם? אם תטעו ותישארו בטעות, תישארו כל החיים שלכם בשקר. לפחות טעית פעם אחת, זרוק את הטעות, שער באמת, תחזור אליה. יש תמיד מקום לחזור פייטה. מאלה כיונים תעופנה אל הרובותיהם, אומר הנביא. לחזור הביתה אל הרובה. לחזור הביתה למקום הטבעי שלך. אל השטח האמיתי שלך, המקורי שלך. שם אתה אמור להיות ושם אתה אמור לחיות, וזה באמת המקום שלך האמיתי, אח שלי. כל יהודי ויהודייה, מי ששומע אותי פה, מי ששומע אותי בלוויה, בתורך האינטרנט, תקשיב, תקשיבי, תקשיבו, תקשיבו. יש לנו, אנחנו עם אחד, תורת ישראל אחד, אל אחד, זהו זה. אין לנו מקום אחר. היטלר שרצה להרוג יהודים, גם אם הוא גילה אחד שהוא כבר נאצי דורות ואין לו שום שייכות והוא שונא את היהודים, אם הוא גילה שסבתא של סבתא של היהודי, הוא היה שוחט אותו. אותו לא עניין שום דבר. כולנו בני איש אחד אנחנו. כל אחד מאיתנו, רבותיי, יאסוף את עצמו. יאסוף את עצמו בכל הכוח, יגרד את עצמו, את כל כולו לעלות לקדוש ברוך הוא ביושר, באמת. על ידי זה, רבותיי, ודאי, שאם אנחנו ננהג כך וננהג בדר, באמת, זה באמת תוביל אותנו להתנהג יפה עם החברים ועם הכל, ונגיע לאהבת חינם ונזכה לגאולה שלמה, לבניין בית המקדש במהרה בימינו אמן. רבותיי, אני רק מזכיר, ההלכות האחרונות שמדברות על תשעה באב עצמו ועל סעודה מפסקת ועל כל הדברים ששייכים לתשעה באב יהיו שבוע הבא בעזרת השם, אז זה השיעור האחרון לפני תשעה באב. בעזרת השם אמרתי, הלוואי שההלכות האלה לא נצטרך אותן, אבל במקרה וחנינה אנחנו עדיין לא ניגענו, אז אנחנו פה לומדים את ההלכות האלה, בעזרת השם שתדלו להיות פה כבר ב-29, 29 זה הזמן, אנחנו מתחילים בעזרת השם ברכות.